קרן מנדל, קרן שהטביעה חותם במעגלים רחבי היקף בחברה הישראלית, בית אולפנה מצמיח, מרחיב ידע ודעת והשכלה, מפתח כלים, תבונה של מחשבה, שום שכל של מעשה, ובסופו של דבר בוגרי הלימודים יוצאים לשדה ההגשמה והעשייה בחברה הישראלית. השותפות בין מכון מנדל לצה"ל מבוססת על תשתית ערכית ובניית תוכנית המשרתת את המפקדים הלומדים בה. במרכזה, האמונה בחשיבות הרבה של ההשקעה בפיתוח מפקדים מנהיגים, עם גישה חינוכית וחברתית, כחלק מתהליך לחיזוק חוסנו של צבא הגנה לישראל. תודה מיוחדת למר מנדל, תודתי נתונה לך מקרב לב בשם צבא הגנה לישראל, ובשם חניכי המחזור ה-12 של תוכנית מנדל למפקדי צה"ל. בתחילתה של שנת הלימודים הראשונה, אדון מורט הגיע ארצה, וניגשתי להודות לו על קבלתי לתוכנית וההזדמנות הגדולה שהעניק לי. ותשובתו אליי הייתה, תודי לי בעבודתך הטובה. מורט היקר, במהלך השנתיים של לימודיי, וגם היום, בקשתך מלווה אותי, ואני משתדלת להודות לך בדרך זו. תודה לך על תשובתך זו, והפיקדון והאחריות הגדולה שהפקדת בידי ובידי המחזור כולו, למען חברה ישראלית טובה יותר. Through the years, we have invested in a number of different organizations, and I want to talk about the Mandel organization in Israel and say to those of you who are here that part of my business life is to invest money where we expect a return, and to say that the investment that I feel we have made in the Mandel program in Israel is an investment that has given us the highest return of any investment we have made.